בדקות הקרובות אנחנו ממליצים לכם להחזיק חזק את הכיסא, לאחוז בחפץ המעוגן היטב אל הרצפה. אנחנו הולכים להפתיע אתכם, להמם אתכם ולהקות אתכם במידע שיגרום לכם לזעוק, וואו, איזו התפתחות לא צפויה. פחות מיממה עברה מאז יושב ראש הליכוד נתניהו הודיע כי ישריין ברשימת המפלגה לכנסת את משה סעדה, ובום בום, סעדה, סגן יושב ראש מחש לשעבר, שהעיד על תחלויי המערכת, עומד להיות מוזמן לעדות ולפגוש מבפנים את חדר החקירות. אנחנו יודעים, אתם צריכים שנייה לעכל את זה, לאסוף את הלסת מהרצפה. מדובר בצירוף מקרים קוסמי, אולי אפילו מיסטי. מי היה מאמין שכך יקרה עם מערכת אכיפת החוק שלנו, הידועה בליבה הנקי ובידי הנקיות? ודאי, תאמרו לעצמכם שהגיע מידע חדש. תיק שהעובדות מהחמורות שבו אילץ את חוקרנו ופרקליטנו הנהדרים לזמן את סעדה. המציאות כופה זאת עליהם. אז זהו, שלא. סעדה יזומה לפגוש חוקר במסגרת תיק רונל פישר. לא נעלה אתכם בפרטי התיק, רק נאמר שהוא מתנהל החל משנת 2014. זה מספיק כדי לצייר לכם את התמונה? 8 שנים מתנהלת הפרקליטות בעצלתיים בתיק פישר, ופתאום מעשה שטן, לפתע עצה רצה להם הדרך. ביום בהיר אחד צץ לו עניין שמחייב השלמות חקירה בתיק הקשיש הזה, ולהכניס את סעדה לקלחת זה ממש בלתי נמנע. גם בואו לא נשכח, בעוד כחודשיים צפוי סעדה לזכות בחסינות כחבר כנסת, מה שיסבך את כל העניין של לנסות ולסכל אותו. סליחה? לסכל אמרנו? התכוונו להשלמה הכרחית של חקירה. היועצת המשפטית דוגרת על המידע שפרסם יוסי קמיסה בעניין מעללי השר אביגדור ליברמן. אבל היא בתרדמת ממושכת, פספסה את שחיתות בנט ברעננה, את העובדה של לפיד עושה כבשלו בנכסי המדינה. והנה סוף סוף היא התעוררה, ואין לה כוונה להתמהמה כשאיום מתוצרת סעדה מופיע. זהו תרחיש שמחייב זריזות תגובה. בדרכם המשפטית בוחרת היועצת המשפטית מיארה ואנשי מפלגת צלח הדין להניח לסעדה ראש קרות של סוס בקצה המיטה. החקירה הזו היא קריצה, אקדח על השולחן, העברת מסך, בעברת מסר בסגנון, יש לך פנים יפות מר סעדה, חבל שהם יהרסו. למועמד הליכוד הטרי זו הצעה שאי אפשר לסרב לה מצד מאפיית המשפט הישראלית. ניסיון ליישר ולאלף את סעדה הסורר שכנראה שכח מי באמת נמצא פה בשליטה. הכל כמיטב המסורת, בלב פתוח ובנפש חפצה. הדרך של סעדה לפרלמנט הישראלי עוברת דרך סיציליה. הוא שבר את קוד השתיקה של עולם המשפט, של העולם המשפטי התחתון, והוא יכול לבוא בטענות רק לעצמו. הוא הרי מכיר את החוקים, הוא בקיא בנהלים. שברת, שילמת. דיברת, נחקרת.